בואו נקרא את התגובות במערכת הפוליטית. גדעון סער, הסרטון הופך הקרבה ממנהרת הרצח של חמאס מזעזע. אנחנו מחויבים להמשיך במאמצים להשבת חטופים כולם, ובמערכה להכרעת חמאס שחטף אותם, החזיק בהם בתנאים לא אנושיים ורצח אותם באכזריות. מערכה זאת יש לנהל על בסיס הכרת מציאות ולא על יסוד משאלות לב. אלו הדברים של גדעון סער. יושב ראש האופוזיציה גם מגיב לסרטון הזה. התמונות המזעזעות הן עדות כואבת ומצמררת לאכזריות הבלתי נתפסת של חמאס, אבל גם דגל אדום וקריאת השכמה לממשלת ישראל. אם לא נעשה הכל כדי להגיע לעסקה עכשיו, אנחנו גוזרים גזר דין מוות על החטופים שנשארו עוד בחיים. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו עוד סרטים כאלה. כלומר, שוב האשמה היא כאן לממשלת ישראל. במקום להזכיר שדם החטופים הוא על הידיים של חמאס בלבד, יאיר לפיד שוב הולך לנרטיב הזה של האשמת הממשלה. יאיר גולן מדבר על כך שתיעוד המנהרה בה נרצחו החטופים, התנאים בהם הוחזקו והאכזריות בהם נרצחו, הם עוד עדות כואבת להרעלי הלב בממשלה. כן, הרעלי הלב בממשלה, שימו לב, זה יאיר גולן, שמתעקשים להמשיך ולהפקיר את החטופים והחטופות. אחים ואחיות של כולנו חייבים עסקה עכשיו. הוא רק שוכח לציין את ג'ון קירבי ואחרים ובלינקן, שאומרים שהיחיד שמסרב לעסקה הזו זה חמאס. פרופסור כהן, התייחסות שלך. היום 13 יום שהם שבוע אחד ושישה ימים ששישה חטופים נרצחו בדם קר, ובמקום שכל המערכת, כיוון שזה לא משהו פוליטי, תלך, כמו שאמרת, על תגובה עוצמתית ובלתי מידתית, רק כדי שלא יעבור המסר שבינתיים סינואר מעביר כאן, והוא עושה את זה בהצלחה, כי יש לו כמה סוכנים פה, בין במודע ובין שלא במודע, כי סינואר העביר בזה את המסר, כמו בשבעה באוקטובר, למותר לעשות הכל ליהודים. העולם אחרי חודש ישכח. בשבעה באוקטובר ראינו את זה, התחיל הלחץ על ישראל, ולחץ ורק על ישראל, ומותר לה להגן על עצמה, אסור לה כמובן לתקוף וכן הלאה. והנה שישה חטופים נרצחו, והוא חזר על שבעה באוקטובר, הנה. כן. עברו שבועיים, אין שום דבר, העולם עדיין מחכה. הריס מדברת על זה שהמלחמה צריכה להיפסק, היא נמשכת יותר מדי. מה זה נמשכת יותר מדי? את משכת אותה. המלחמה הזו נמשכת בגלל קמלה הריס, והמדיניות של המפלגה הדמוקרטית. כן. ואנחנו רואים, אנחנו כבר שבועיים, ואין תגובה, זהו. זה לא להאמין. המסר שישראל מעבירה ותורמת לו, מותר לעשות הכל ליהודים. בדיוק כמו בשבעה באוקטובר, אם לא תהיה תגובה, עדיין לא מאוחר, למרות שהזמן שעובר מתחיל להיות בעייתי. האחריות כמובן היא כאן גם על הצבא וכמובן גם על הדרג המדיני. אתמול בכיר אמריקני שמעורב במסע ומתן מתבטא ואומר, האחריות למבוי הסתום הוא על חמאס. גם ג'ון קירבי, יועץ התקשורת לביטחון לאומי בבית הלבן, אומר, חמאס הוא המכשול העיקרי לעסקה. לא ברור אם חמאס יגיע אי פעם למסע ומתן בצורה כנה ומוכנה להסכים למשהו. אלה הדברים שאנחנו שומעים מהבית הלבן, ובכל זאת שמענו את התגובות של האופוזיציה לאירוע הזה.